אמרתי, אתה צריך לקום בבוקר לעבוד. זה נכון. כי סטנדאפ זה עבודה שצריך להשקיע הרבה. ולא האמנת שאני אשקיע? לעבוד עם קהל וזה, זה לא פשוט. האמנתי, אבל ידעתי שיהיה לך קשה. קשה לי. מה את מגיעים לי, מה? את לא תומכת בי במקצוע שלי. את לא תומכת, את מזזת בעבודה שלי. כן. אמא, תראי, יצא לי פה כדורסל. באמת? שים משחת עיניים. יש באנטיביוטיקה, זה טוב. מה זה, תרופות אימא? בטח, אני מרפא את עצמי רק במשחת עיניים. לא יקרה לי משהו מזה. מה זה יקרה לך? במשחה בסך הכל. המשחה שלך יכולה להרוג אותי. הגזמת, אני אהרוג אותך? את מרביצה לי, הנה. אני לא אהרוג אותך. אז למה להרביץ? זה יפה? להרביץ? קשה לי. למה? מי זה לי די? אל תזכה. אני לבד בעולם. אני לבד. עבר. עבר לי. עבר לי. עבר לך? חזר!